אז מה המצב חברים? כאן ארתור, אנחנו בסרטון חדש ואני בייקון. כן, אני שיחקתי במשחק הזה בשם בלוקספוט במשתמש שלי ובמשתמש ליוטיוב, כי אני מטומטם. כן. אז אני פה בסייב זון עם קומבט, הכל מההתחלה, לבל 0, $100. בואו נתחיל מלקחת את הקווסט הראשון כן, אני אעשה לכם פה עכשיו את כל הגריידינג שלי על הילוך מהיר, כאילו כפול 2 עד לבל 10 או 15, אני לא כל כך בטוח. חברים, השלמנו את הקווסט הראשון. כמו שאתם רואים, יש לי בסטאצ נקודות, כל רמה שאני עולה זה נותן לי 3. אני במשתמש הזה ספציפית ילמד אתכם איך להיות פרוטמן, בלוקס פרוטמן מה שנקרא. יהיה משתמשים שבו אני אהיה ספורטמן ולפעמים אפילו גנמן, שזה הכי קשה. בואו נתחיל לשדרג את המיילה, כי כרגע אין לי בלוקס פרוט, אז מיילה. ונעשה עוד קווסט, כי למה לא? אז הילוך מהיר. נתחיל? כן, סיימנו את הקווסט, אנחנו יכולים לעבור לעולם הבא. ניתן קצת שדרוג לחיים שלי, כי... Two very boring minutes later. אוקיי, חברים, סוף סוף הגענו לאי של הקופים. אני אהפוך להיות בסוף אחד מהם. אוקיי, אז שאנחנו צריכים ללכת לנקודה ירוקה, לקחת את המשימה שלנו, קווסט, אתם יודעים, כל זה, עניינים, כסף. לוקחים. עכשיו, כמו שאתם רואים, יש לנו פה, צריך להיות לבל 15 בשביל לקחת את הקווסט הזה, הוא נותן הרבה כסף לעומת זמנים שלנו עכשיו. נעשה יותר, ניקח את המשימה של 10 פלוס, ויאללה. צריך להרוג 6 קופים. אוקיי חברים, אז מה שנקרא, אנחנו עשינו את המשימה. כן, צריך לעשות רק פעם אחת את המשימה הזאת בשביל לעבור לקווסט הבא, או פעמיים. אוו, הכינו. אוקיי, אז בואו נתחיל לשדרג את המייל, את הדיפנס, כי כמו שראיתם הם הורידו לנו ממש הרבה חיים ואני לא אוהב את זה. יאללה, בואו ניקח את הקווסט השני שזה הגורילאז, וזה כבר לא פה, לא באזור הזה פה מסביב, אלא זה באזור הבא, יותר שם. אז יאללה, בואו נלך לשם. בינתיים תנו בלייק ובסאבט שנגיע לאזור הזה. מטרת הלייקים שלנו להיום זה 15, כי למה לא, זה דווקא די הרבה. קדימה, לייק אחד, אקל עליכם, לייק אחד וסאב אחד, זה כל מה שאני דורש מכל אחד מכם, לייק וסאב. אוקיי חברים, כמו שראיתם במהירות הזאת, אני אימתתי, אבל זה לא כל כך נורא, כי כרגע לא איבדתי כלום מזה. ויש פה באונטי בצד, 688, זה הבאונטי שמשיג מה-NPC שאני הורג בעולם הראשון. יש פירסט סי, שזה איפה שאני עכשיו, סקנד סי וטירד סי. לא הגעתי אף פעם טירד סי, אז בטירד סי אני אהיה איתכם חדש ומדשדש, לא יודע כלום. אז בואו נשדרג אפילו יותר את הדיפנס. וניתן ככה אחת, וניתן עוד אחד לפה.
אוקיי, אז צריכים לעשות את המשימה הזאת עוד פעם, פעמיים, וסיימנו. אז בואו נלך לקחת את המשימה הזאת, וכן, מיד נחזור. בשבילכם זה ייקח 2 שניות, אבל בשבילי זה ייקח כמה דקות. אז אני אחזור אליכם כשאני אהיה רמה 20 או 25, אני לא בטוח. אוקיי חברים, עזבו, זה היה מהיר מדי. בואו נבטל את הקווסט פשוט, נתעלם ממה שראינו, נלך לקווסט הבא כי בסוף היה צריך להיות רמה 20, אז סתם עשיתי לכם פה סיפור חיים שלם בשביל להגיע לרמה 20. אז כן. אז בואו נגיע לקווסט הזה ונראה איך אנחנו מתקדמים פה. Defeat the Gorilla King 0 מתוך 1, שזה אומר שצריך להרוג רק אחד כזה, שזה הכי טוב כבר. יש פה בית עץ קטן, בואו נראה מה יש בתוכו. אוקיי, אני ונובי עשינו את זה. בוא נזלה אותי 4 רמות. עוד כנראה רמה 1 או כמה, לא יודע. אני אצליח להגיע לעולם הבא, אז יאללה. נראה לי פה ברמה 50 החברים, אנחנו נעצור בזה שאנחנו נקנה פה פרי ונצליח לעשות זאת ביחד. אז כי כמו שאתם רואים, You're not ready yet, come back when you're level 5. אז יאללה, בואו. אז עוד פעם קווסט. אוקיי חברים, הגענו לרמה 30. עכשיו נראה לי כדי שנשדרג את אולי כדי שנשדרג את המייל עוד פעם, ואז כשיהיה לי פרי כבר נתחיל לשדרג גם את הדיפנס ונראה לאן המצפן הקסום מוביל אותנו. אוקיי חברים, נכנס לשרת חדש בואו ניקח את כל ה-NPCs עליי כי אני לא מתקמצן. אוקיי חברים, אני קצת ברמה 33, לא עליתי כמעט רמות מאז בגלל שגיליתי שאני מטומטם ואני כאילו עשיתי רק 4 מתוך 8 ואז לקחתי קווסט חדש,
אז זה ביטל לי את הקודם, אז לא עליתי מזה רמות, כשיכולתי לעלות עכשיו בעוד 36, כי אז יאללה, עוד תקציר קטנצ'יק. אוקיי חברים, אני רמה 40, אז הגיע הזמן ללכת לקווסט הבא. לפני זה בואו ניתן כמה באפגריידים לזה. אוקיי, וניקח את הקווסט ואני אלך למקום שבו הקווסט מתקיים כבר. אז רגע, אוקיי חברים, הקווסט הבא נמצא בעצם לא רחוק מפה, הוא נמצא, עולים פה במדרגות, פה אפשר לקנות חרבות. הנה הוא, פה הקווסט הבא שלנו, ממש כמו חצר אחורית. אפשר לקחת פה את כל ה-NPCs, אבל אני מעדיף שפחות או יותר שלא. אפשר גם עם את הסוורדמן, אז לקנות את החרב שיש להם בנראה לי 25,000, ואפשר להתחיל להרביץ להם בלי סוף, הם לא יעשו לך דמג' בגלל שהם רחוקים מדי. זה גם טקטיקה טובה לעשות עליהם פארמינג, פחות או יותר על כולם, אבל על הבוסים זה לא יעבוד. אז בואו נעשה לכם פה תקציר קטן. 2,000 years later. אוקיי חברים, הנה פה הסרטון שלנו מתחיל להגיע לסיומו. אז הסרטון שלנו בעצם מסתיים ברגע שאנחנו נלך בחזרה לאיש של הקופים, נקנה שם פרי, וכן, בעצם זה יהיה הפרי שיהיה לנו במהלך רוב הזמן של המשחק כנראה. אז בואו נסחה בחזרה לשם ונראה איזה פרי יצא לנו. הגענו לאי הזה בעצם, וצריכים להגיע עכשיו עד לשם למעלה. מי שרוצה לראות את הסטאט שלי, זה הסטאט שלי בעצם, 90, 50, 1, 1, 1 כרגע. אבל עכשיו, בגלל זה שאנחנו קונים פרי, אז האחד פה הכי למטה התחיל להשתנות. אז כן. הנה הפירות, המוכר פירות שלנו. איזה יפה הוא. אז בואו נראה האם הוא ייתן לנו פרי טוב להתחלה או פרי רע. תמיד זה מלחיץ כזה מחדש. יאללה חברים, יצא לנו ספייק פרוט. פרוט רע, אני כנראה הולך שלא לאהוב אותו כל כך. פעם לא שיחקתי איתו, כנראה עכשיו זה יהיה הפעם הראשונה. אוקיי חברים, זה היה הסרטון להיום, מקווה שאהבתם, אז כן, יאללה ביי.